עוזי, בוקר טוב. בוקר טוב ותהיו בריאים. זהו, אתה איש של בריאות, נכון? אתה נשמע כזה. נכון, עוזי? אתה לא אוכל שוקולדים. כן, כן. אני לא מגזים, אבל כן. משתדל. יפה. טוב. תגיד, האירוע המצער בעזה, עד כמה הוא עכשיו עשוי לקשור את ידי הצבא ולמנוע מחיילי צה"ל לפעול בחופשיות מהחשש שאולי... אתה יודע, אנחנו הרי יורים לצערי ירי דו צדדי, וגם לצערי חטופים שלנו נהרגו מאש כוחותינו, אסון גדול, וגם הדבר הזה קורה לצערנו. עד כמה הדבר הזה עלול עכשיו להתהפך עלינו ולגרום לנו עוד יותר לנקוט במשנה זהירות? יש בזה נזק, אבל אני חושב ראשית שאנחנו פועלים נכון. גם ההודעה של דובר צה"ל וגם המחויבות בכלל של המדינה, גם לחקור את העניין, גם הבהרה מיידית, גם אמירה שאם יהיה צורך אנחנו כמובן נשלם פיצויים וכולי, כל הדברים האלה זה נכון מאוד ולא צריך בכלל לסייג אותם. ולא צריך להטיל את האשמה על החמאס, זה ברור שהוא אשם במלחמה הזאת, אבל הדבר החשוב ביותר הוא בסופו של דבר, שזה לא יכבול את ידינו. זאת מלחמה כבר חצי שנה, וזה דברים שקורים, דרך אגב, גם בגלל שהחמאס משתמש באמבולנסים, במכוניות אזרחיות של גופים, כמו גופי חינוך וכולי. ולכן אנחנו נוהגים נכון, אסור לנו בשום אופן שהתוצאה של תחקיר כזה תהיה שלא יורים או שצריך עוד אישור על אישור על אישור ודברים כאלה. מלחמה של חצי שנה, כן. קוראים בה גם דברים כאלה. אבל עוזי, אנחנו יכולים לשכנע את עצמנו, אבל בסוף ארצות הברית ממשיכה להפעיל לחץ גם באירוע הזה. ביידן אומר שישראל לא עשתה מספיק כדי למנוע את הפגיעה בעובדי הסיוע, וכנראה לאור האמירות האלה יהיו גם השלכות על צה"ל, ויכול להיות שכרגע יש כבר עכשיו הנחיות שהיד תהיה יותר זהירה. כן, זהירה על ההדק לפני שיורים כלפי מחבלים או כלפי עובדי סיוע, כן. טל, יש חשש כזה, אבל זה בסוף תלוי בנו. לפני שנים רבות דוד שלי אמר משהו בסגנון של נותנים לנו כסף, מציעים לנו נשק ונותנים לנו הרבה עצות. והוא אמר, אני מציע שאת הכסף ניקח מיד, נשק נבדוק ונקבל או נקנה, והעצות לדחות אותן. במקביל, אתמול מתפרסמת, מודלפת, אני לא יודע עד כמה היא מדויקת, אבל כך הודלף, תוצאות שיחה בין אנשי צה"ל לבין הצבא האמריקאי, שבה הצבא האמריקאי נוזף באנשי צה"ל שהתוכנית שהוצגה לפעולה ברפיח היא לא טובה, בנוסף לכך אינה ישימה. עד כמה באמת אנחנו תלויים באישור של האמריקאים, אפילו ברמת אישור הפעילות כדי לפעול? זאת אומרת, אופי הפעילות כדי לפעול. זה מסוג העצות שצריך לדחות. עצם קיום מצב כזה שעוסקים איתם בתוכניות אופרטיביות הוא לא דבר רצוי, אבל אני לא רוצה להגיד סתם, תגידו להם get lost, לא מדברים איתכם. זה בסדר גמור לדבר. אני חושב שאנחנו נמצאים היום במצב שיש לנו ניסיון אופרטיבי הרבה יותר טוב ממה שיש לאמריקאים בחלקים שונים במזרח, מהטליבן ואפגניסטן ופקיסטן ומקומות אחרים. ולכן זה בסדר גמור לדון על זה. אם יש הדלפה כזאת, אז די ברור מי הצד המדליף במקרה הזה. נכון. זה שטוען שהוא נוזף. וזה מסוג הדברים שצריך להגיד לאמריקאים, תודה רבה חברים, אבל אנחנו אלה שנלחמים. לא דרשנו מכם אף פעם שתשלחו חייל אחד שיגן עלינו, אז מי שיושב בטריבונה מותר לו לצעוק, אבל זה לא אומר שמי שמשחק במגרש צריך להקשיב לכל מילה. ממש לסיום ובקצרה, כמה שאפשר,
החיסול שמיוחס לישראל של אותו בכיר במשמרות המהפכה והאיום בתגובה איראנית, עד כמה ישראל צריכה לשנות את ההיערכות שלה לנוכח האיומים האיראנים, או שבעצם האיראנים ממילא פועלים נגדנו ושום דבר לא השתנה להוציא אותו איום? לא, חיסול כזה הוא חיסול משמעותי. טוב עשתה ישראל שלא לקחה, לא לקחנו שום בעלות על זה. מי שלוקח בעלות או מסביר או מאשר דברים מסוימים, אפילו סתם מצייץ במרכאות לניו יורק טיימס, עושה נזק. כי ברגע שאתה פעם אחת מסביר, אז אתה נהיה מקור, אז אומרים, רגע, עכשיו תגיד, וכאן היית ולא היית. עובדה, למשל, שהאמריקאים נאלצו להשפיל את עצמם ולהגיד לאיראנים, אנחנו אין לנו שום קשר לדבר הזה. זה גם מראה שיש פה דבר שיכול לגרום לאיום. עד היום האיראנים יותר דיברו מאשר עשו, אבל זה מסוג הדברים שישראלים בחוץ לארץ, שמוסדות שלנו, בעיקר אני שם דגש על חוץ לארץ, אנחנו צריכים להיות ערניים לזה. אני ערב מלחמת יום הכיפורים, שלחו אותי לאירופה לסיבוב מהיר כזה של שבועיים, לבדוק את השגרירויות הישראליות, האם הן ערוכות מספיק טוב לאפשרות של מתקפת טרור. זה היה לפני, וואלה, 50 שנה. והאיום הזה הוא עדיין קיים, ולכן זה כן דבר שהגורמים שעוסקים בכך, וגם ישראלים סתם שנוסעים לחו"ל, צריכים להיות ערניים. עוזי דיין, האלוף במילואים, סגן הרמטכ"ל וראש המל"ל, כמו גם מנהל פורום מבטחי, פורום למפקדים, תודה, תודה, יקירי, יום טוב. זה מבטחי, פורום מפקדים לאומי. אז הנה. זה ארבע מילים ש... כל בוקר אנחנו נתאה בזה, כל בוקר. עוזי, אם תתחיל לתפוס אותי במילים, גם אני אתחיל לפתוח פה פנקסים. יש פנקסים לכל אחד. זה נכון. אז תודה רבה לכם ולהתראות.